Porto Vallarta. A la más tarde, Más tarde, de mañana, poquito más, vamos a Vallarta para Manzanillo. Manzanillo. A la bus, 20 horas. 20 Chicago. No, Chicago. 20 horas. No 20 horas. Después, Manzanillo, nosotros 8 horas. 8 horas. Y para... Más tarde a la Pascuales, go a la Latica. vamos, más tarde a la Latica. קנית עדשות? קניתי עדשות, סגרתי את כל הבעיות שלי בחיים. וזהו, מפה חיים הטובים מתחילים. מפה, מנהל. חבר'ה, בקיצור, איך יש לכם להסביר? איך הגענו למצב הזה? יש פיקאפ. אין, חבר'ה, כולם עצלנים. כולם עצלנים, אז עשינו פה. טוב, שימי. זה נהיה לך בטן, אחי, של טריבלוס. אני יוצא ממקסיקו, חוזר לארץ שחום ושזוף וצעיר וסחון. חסון אתה לא מבין אותי. ארי, תעשה טוב, אז קלוזאפ. עברנו את זה בשלום, נכון? ארי, תעשה קלוזאפ. תעשה קלוזאפ. הוא פשוט טחן אותנו במחיר. הוא הכניס לנו 50 פזות, שזה כמעט $5 ללילה. אתה יודע מה זה? בווגאס אתה מביא יותר זול. נו, אריאל. טוב, אז אתה צילמת, היית צלם בטנדר. ההורים יכולים להירגע בבית, עברנו את זה. כולם יכולים... סתם היה בצחוק, תגיד להם. והיום הגולש, עכשיו דיברנו עם איזה גולש, והוא אמר לי שהים נמוך. נמוך. תראה לי, רגע, אני חייב לשים כאן זום. רגע, אני אלך אחורה. It's small. איך הים? It's not big, it's not big. It's big. This big. בוא'נה, זה רציני, אתה יודע מה הולך פה? כאילו מוצ'ו. ¿Cuánto años, amigo? ¿4? דודו, למי יש כרס יותר גדולה, לך או לא? לא. ¿Cómo tu nombre? ¿Cómo tu nombre? ¿Me papi? ¿Yo me papi? ¿Nombre? David. David. איזה קרוע אין לזה. אריאל, אתה יודע, אתה מדבר איתו תמיד, איזה ילד. הוא אמר לי, קח אותו, להעלים אותו משם. זה שמן. דודו קטן. איזה מקסיקני, מתוק. יו, לצ'ה? לצ'ה פרקי? זה חמוד. זה הבן של הבעל המלון, תאמין לי מטורף. כולה בן 4. אמיגו, ¿qué pasó? bien? ¿qué? אללה מטורף בראש. טוב, הנה זה הים, בוקר טוב לכולם. יש פה ים גבוה, זה, אם אני לא טועה, אריאל. אני חושב שאני טועה. לא! Vamos a hablar después.
איזה מסכן. איזה עלוב הוא. נזרוק לו איזה משהו, מסכן. כל יום הולך קצת וואו. לארד כאן. עוד פה אולי? בשביל בשמש פה? לא, אבל בסדר, רואים את הצל של הטוקי, זה אוכל M&M's. תן לו עוד M&M's. עוד אחד? רגע, שיגמור את זה קודם. תביא לו עוד טוקי. עוד אחד פה בצד. אחרי זה תאכל. לטיק. לא, הוא דואג לי. שימי אביבי! איש! מה דודו? מה? מה אתה אומר יהיה סוף עם ההרסלים האלה? אי אפשר לישון ככה, תגדל לך. אי אפשר, אה? בוא. סגרת לכולם, מה יש לנו? זה הטוקי שלנו. טוקי. מתעללים בו, גוזרים לו את הכנפיים. יש לנו גם כלב. צלם אותו. איפה הכלב? ממש מרקו אני אומר. ממש מרקו, תדע לך, אתה הולך לחפש את אמא שלך. יאללה, איפה עולה לציפורון שלי? תעלה. הוא ייתן לך ביס באוזן, יוציא לך את כל הריבה מבפנים. אני יודע. וזה רוצה להוציא אותו, תוציא לי אותו. בוא, תבין יוציא לך אותו. בוא. איזה מלחמה. איפה הוא? מה אני... רגע, אני אגיד עוד. עושה? ארי, תיזהר. לא, בוא'נה, יש לו נדנדה, לא ידעתי. דוגי מטומטם.
לדודו. לדודו אמירם. איש. ארי קפרליק. מה תן לראות? אתה חייב לראות במצלמה, זה מצלם עכשיו. ארי התותח. ארי קפרליק. תאמין לי, ארי. הנה, קבל, צלם אותו בביץ' הופה. שכחתי שהוא עם גלשן לבן. שכחתי שהוא עם הלבן, אתה יודע. ולמה אתה צועק? איזה בנדס. ארי, יש לו שיטה, לשכב ו... שימי נעלם. הלאה, ארי, סחטן. סחטן! נכון, אבל אתה מקשיב גם לך. אתה מקשיב לשיר, בן אדם. מה דיברנו, ארי? אז שיום אחד פגש לו מזל שהביא אותו רוב כן תפקד תשפוך פרצוף של נגד. איזה יום היום? היום שישי. מה פתאום? היום לא יודע. מה זה משנה? היום מה התהליך? מה רשום? עירום? מה רשום? 16/9/97. זה יום ה-15. ערם! 15/9? בוא נבדוק. בוא'נה, מה עם החמורים ברצינות, נו? מחר. כן, 15. מחר נשים את הקומן. אנחנו הולכים לקפוץ לסידה מחר את הקומן. מתי אתה רוצה לסדר? מחר נשים עם הסוסים והחמורים את הקומן. נו, תירגע, בן אדם, אל תזרוק את עצמך, אתה כבר לא ילד. תקשור את החמור שלך לסוס שלי, למה? אמרתי, נעשה תורנויות. נעשה, פעם חמור, פעם סוס. נעשה קבוצה של חמורים שיסעו לים ויטיילו על החוף, וקבוצה של סוסים שילכו לערב. די! אני לא אבנה ששום תפקיד. המשרתים עזבו חבית של יין לעובדה. דודו, אתה כוכב, תאמין לי שאתה כוכב. שתק כמו חסיד אתה מזדהד בכוס. דבר! תתחילי. תן אותו דלפין פה לידי. הכיסא שלו חוזר לארץ לעבוד בדלפינריום בחוף המערבי. אתה והחבר שלך נכים מסריחים. אבל נברוח! גייסת מה? מרחבה! בלי ידיים? בלי ידיים. דבר. אתה מדבר איתי ככה בלי ידיים, אחי, הכל לא ידוע. למה בלי ידיים? כי עזוב, חבל. עזוב, למה אתה עושה? אתה יודע, אנחנו אנשים שלא מהיום מתחילים את העניינים שלנו. ממתי? הוא רצה משהו, כבש לו. קליפ של MTV. קליפ של MTV אני עושה. על כיסא המלך הוא דפק הרגליים! אתם גמורים. מה? אני רוצה לדבר איתך ועם המצלמה ועם כל מי שמסתכל עכשיו על המצב שלך. שלך? שלך, אחי. שלך. אתה יודע שהתקופה ב-LA... וטמבל. על מי מדברים פה, ארי? על מי מדברים, דודו? תן לי רגע. קצת שיכור. אבל... דודו, על מי מדברים? על מי מדברים? נראה לי מדברים על רבי, לא? מדברים על רבי? תגיד לי. מה אתה רוצה? שימי! אני לא רואה אותך טוב איתו. אחי, האמת שלא כל כך נראה לי העניין הזה של... למה? שלוש זה דווקא נחמד, אני חושב. אני לא רואה שעצוב הנה, הגיע לחם, ארי, הגיע לחם, בוא נלך לאכול. לך תביא, מה שעה? יאללה, בוא נלך. דודו, מה נהיה? יש לך מה להגיד לאנשים בארץ, אחי? תן איזה מילת חוכמה ככה. אני חושב שהשתניתי קצת.
כן, אני מכיר את אלה. השתנית דודו? לא. נשארתי ילד, אני אשאר ילד ואני אהיה לעתיד ילד. ככה אני רוצה להיות. לטייל וזהו. אהה. מה עם עניינים שבארץ, אחי? אין לך עניינים בארץ? עזוב עניינים, לשיר נקפיא. מה זאת אומרת, אחי? עבודה, מלטשה, בלגנים, לא. אישה. אישה. יעלומים. תגיד לי, איפה ג'ק פאנצ'ר? יש לי אהבה, ים של אהבה, אפילו יש לי קצת כסף. אולי נלך לאכול, לא אכלנו כלום היום. אכלנו היום. Tell me something, you want to go to the backyard? אחי, בוא נאכל. I want to go to the backyard. You going to the Boyfriend, backyard? Jewish, man. Walk in the backyard. He's going to the backyard. I want to go to the backyard. David, you want to come with me? The backyard. David. דיוויד! You want to go to the backyard? סיט, יש לך טראפיק אולי להחזיר לחנות? איזה קטע חזק. אתה יודע, אי אפשר להחליף את זה, אין לי את הטראפיק, אבל נראה לי שיהיה עמוס בדרך לרסיט. ככה ישראלים בלוס אנג'לס, כל אחד, אתה יודע, ממציא לו אנגלית משלו. You have drink something? יאללה, אתם הולכים, באים לדניס, לדפוק איזה ארוחה. דניס בבא. תזמין 2 פפרוני. תזמין 2 גדולות. 2 פפרוני אמרת? עם קמרונס? יש סליחה, אבל כל בוקר לפחות פעמיים, לא? שמע, כמו סאס, אמיגו! איזה עבודה יפה, חרא של עבודה על הניאדו. לא, עבודה יפה. כמה ספרת? 10? חתכת את עצמך. איך עשית את זה? או, אני נורא מופרע, עזוב. 17. יש לי גם פה אחד. פה זה שהיינו במוצב יחד עם הגדוד. איפה, תראה לי? לחמנו במר ג'יון. בפיגוע של החיזבאללה עם הסאגרים וזה. לא, מה אתה מגזים? זה היה עם מורדוך. מורדוך. כן, זה היה עם בבר. פה קיבלתי אחד. איפה? ופה ברויאל? קיבלתי אחד. קיבל חידוש היה לנו מפה. סאגר, אני זוכר נסענו סאגר. עם השיירה, היה בועז על המסלול. מתי זה הייתי היה? בנגמ"ש, אני חושב שהייתי המנווט השני, יחד עם לירן. לירן בא, הוא הסתכל על המוצב, הוא ראה את הצד"לניקים כבר... לא, לירן, ראה כבר... עזוב, זה קטעים שלך. אתה רואה את הצד"לניקים גם מכוונים. כן. אז מה בועז עשה? ישר קפץ, אמר לי, אמירה, קפוץ על המוצב. ישר קפצתי על המוצב, ישבתי על המאג, אחי. אני מאמין שהרבע שעה הם כבר לא היו בחיים. אבל לא, היה בסדר. בא הרמטכ"ל לחץ איתה. למה לא? Ari, sigue por favor no aquí. Ari, porque Não aqui. Volta na português. Ari. אין לך צו, אין לך כלום, קח עצמך ותלך לפה. שמחר אנחנו הולכים לרכב על סוסים. לא חייבים לציין כלום. רק להסתכל, אחי. יש לי שביט ביד, אני מבין. אתה מגניב לי את המוח. ארי. במקסיקו בלטיקלה? כן. על הגג? על הגג? כן. עם דודו אמירה? עם דודו אמירה. ועם ארי חדד? וואלה. ועם אריאל או? מה יש לך להגיד ל... למה אריאל אום? איפה הקטע? קודם כל, אהוד, אם אתה מסתכל עכשיו, אחי, אתה צריך להיות פה. אבל לא חשוב, הטיול הבא. כן. כולם צריכים להיות. ויש פה גם את דני וג'ק. תן להם איזה קלוז-אפ. שימי, יש לך את הרסיט? מה זה הדיבור הזה? אני אתן לך מקום. שביק רסית! נתקעת בטראפיק או משהו מה? נראה לי. כן, אנחנו נמצאים במקום הנפלא הזה כאן, בלטיקלה. נהנים מהאוויר. נהנים מאוויר הצח.
מהגלים הטובים. וואי, אני לא מאמין, תראה איזה מדהים. כאן רואים את כל המוסרות הטבע. נפגע בכמה ציפורים. אין לו. שימי, תצלם איך הם מסתכלים על האוכל, כאילו זה אין להם כאן. צלם עכשיו את התאונה, הנה איך הילד מת. קבלו. את מה? איך הילד מת. נופל אחי. דודו, לך תביא משהו לשתות. יאללה, יאללה, בוא. איזה חולים. Para México. Mucho bien, Estados Unidos. No, aquí es mejor. ¿Por qué dice Estados Unidos? Ah, porque a ver. la unión es la frase. Mira, mira. La unión nuestro Estados Nacho, Unidos. toma. All right. All right, Nacho. Entonces, Muy bien, amigo. muy bien. Ahora vamos a tomar. Salute. Viva la México. Viva Estados Unidos. No, viva México, Estados Unidos. Porque y mexicanos, horrible. Nosotros no es mexicanos, nosotros son de Israel. Pero México a Estados Unidos a una unión. Mucho bueno. ¿Por qué mucho bueno? Aquí es mejor. México, mira, la unión es todos hermanos, todos americanos y mexicanos. Todos hermanos. Estados Unidos. Opa. Unión. Vaya. Abrazo. Bravo, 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 bravo. Que yo, un americano, ¿no? Ganó mucho. Sí. Muchos dólares. Sí. Estados Unidos. Sí. Muchos dólares. Mucho trabajo, ¿eh? Mucho trabajo. ¿Cuál trabajo tienes? Estados Unidos ganó. No, pero tú vives aquí. Sí, la verdad. Primo, amigo. Pero Estados Unidos ganó. Ganó Estados Unidos. ¿Pero qué hay en Estados Unidos? יש עלינו שנה טובה ומתוקה כדבש. מראשית השנה ועד אחרית השנה. אמן. אמן, אמן. כל אמן שלא... תנו בדבש, יאללה. תנו בדבש. תביא לי קצת, אחי, למה אני לא מקבל? לפנק אותך. אחי. בוא נתן לך מחת על התפוח. זה נעזר לכם.
יאללה ארי. מדהים, פעם ראשונה שהוא ככה, רע. אבל ישבתי 8 גלים, נכנסתי ל3 צינורות, בחיים שלי לא היה לי כזה גל טוב. תשמע, אתם קטנים עליי, מה אני אגיד? מה אתה אומר? 10 גלים שתפסתי היום. הנה, רואי, למה צריך 3 סנפירים? ממש ברגעים אלה שאני שם שעבה אני מתרגש. זאת אומרת, יש בי איזה פחד מסוים, חופשי, אני מודה. שם שעבה פה בטירוף. אני נכנס לגלוש בלי ליש, ולהגיד לכם את האמת, אני קצת לחוץ מכל העניין הזה של להיכנס לגלוש פה. הוא צינור ראשון בשבילך, למרות שלא יש שום צינור. המצלמה, מה קרה לשפם שלך? מה קרה? בבוקר שלחתי, ושימי הורידי אותו. רגע, הם לא שמעו אני חושב. מה קרה לשפם? שימי הורידי את השפם. מי זה גולש? אין לי שמץ של בכלל לא שלנו. זה שי. יופי. בום! כן. יש. אלוני, מה זה מישהו? אלוני! אלוני התרסק, לא? יאללה, אחלה גל. איפה הוא? בום! שי. לא, זה גולי? זה גולי. יש לך שעון? לא. את עוקבת אחריו? לא, הווידאו עוקב אחריו. אוקיי. מי זה? שימי. לא? זה לא שימי? איזה קלאוס-אפ מדליק. יפה מאוד. בום. רגע, וואי, זה יופי, זה חדש. מי זה? זה ארי, נכון? לא, זה לא ארי, זה אריאל. הנה, זה אריאל. וואו, תראי כמה גלים הוא עולה. אוקיי, בפי. יאללה, תראי אותו.
just brought this one. Can I hold? Give you have two. Have two. But she likes it best when you like Like it תביא לי אותה רגע. בטי. מוטי, ציפורניים או משהו הרי לי, לא שורטת? מה פתאום? יש לה ידיים כמו של בני אדם. מה זה רכה? תביא לי אותה רגע. חייל, לפני שאתה מקבל תינוק, אתה צריך שתהיה לך חייל. ארי! יש עליה ריח אבל... האוטו של השרמוטה. כן, איך נראים פה בפורטו אסקונדידו. לשרוף את האוטו? לשרוף את האוטו של דודו לשרוף. כן, כל העלה. אפשר בשביל קוראים אנשים. אז רק הגולשים תפתקים להם. גם חלומי. יאללה בוא בארי. תימני גם במים. איזה צינור הוריד עכשיו, אתה לא מאמין.
יודע מה איזה גם מעניין אותי. יאללה, תן לו בראש, מרלן. איזה קיצה. Mucha ola. 3. Two balls of 3 feet. It was 7-1. Big wave. Oh shit, man. Big wave? Yeah.